תקשיבו, סליחה שהעליתי כאילו בזמן האחרון זה, אבל טעות הסכין החדש שלי ועשיתי תמונה גלוסית. כאילו יותר נכון אחותי עשתה לי כי היא לימדה אותי. אז הסכין שלי, הדבר הזה מאחורי הבגלה ירד לי כי מישהו גנב לי, כשמישהו פרץ ומשתמש פשוט גנב את זה, וזה הוריד לי אותו לגמרי מהבק, כאילו נראה זה פה, כן זה הוריד לי את זה לגמרי. עכשיו אני לא יכולה לשים את זה, אז אני פשוט אשאר את התמונה ככה, וזה הסכין שלי. ביוש, ותכתבו לי בתגובות, או שאל תכתבו, תעשו מה שבא לכם, בקיצור ביי. ביוש.